שלום לכולם, אנחנו בשיעור גאולה המשיח. ברוך השם, אנחנו זוכים ללמוד עוד שיעור. אחד מהעניינים המיוחדים שיהיו בזמן הגאולה מובא דווקא בשני פסוקים מאוד מיוחדים בתנ"ך. אחד אומר, עוד יושבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. ועוד, והפסוק השני בספר ירמיה, עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים. כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה. באמת, הרבי שואל על שני הפסוקים האלה, שיש פה בעצם תמיה. מה זאת אומרת שעוד יושבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים? הכוונה לאו דווקא זקנים, אלא הכוונה לאנשים בוגרים. איך זה ייתכן? הרי זה נגד כל כללי הצניעות. אנחנו היום מקפידים שגברים ונשים לא ישבו יחדיו בכל מיני אירועים, בכל מיני שמחות. מכיוון שיש מושג של יצר הרע, ואנחנו נזהרים מהעניין הזה שלא יהיה יותר מדי התערבבות בין גברים לנשים. וגם, עוד מה שכתוב בפסוק הזה, עוד ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים, כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל כלה. רן, אנחנו יודעים שלפי ההלכה אסור לשמוע אישה שרה, כן? זה דבר שלפי ההלכה אסור. אז איך ייתכן שמדובר על פסוקים כאלה שמדברים על זמן שבו ישמעו כל חתן, כל כלה, ועוד אנשים ישבו יחדיו? אלא, אנחנו צריכים להבין שפה מדובר על ימות המשיח. אחד הדברים המעניינים בימות המשיח, שהגמרא במסכת סוכה אומרת, הקדוש ברוך הוא, לעתיד לבוא, לוקח את יצר רע ושוחט אותו. זאת אומרת שאנחנו נגיע לימים שבהם כבר יצר רע לא יותר קיים. יצר רע יהפוך להיות מסייע ועוזר בעבודת השם. הוא כבר לא יהיה אותו יצר רע, הוא יהפוך להיות יצר טוב. לכן אז לא יהיה חשש לכל מיני עניינים של הפך הצניעות. ולכן בגלל שלא יהיה יצר רע, אז יוכל להיות מציאות כזאת שישבו גם בחורים וגם בחורות יחדיו. וגם יהיה אפשר לשמוע כל חתן וכל כלה גם כן, מכיוון שהחשש הזה והזהירות מפני יצרה לא תהיה קיימת, כי אז אנחנו נהיה נקיים וטהורים, וכל זה יהיה בשלב השני של ימות המשיח, שנקרא זמן תחיית המתים, שאז יקומו המתים לתחייה, ואז יתבטל היצרה מהעולם. שנזכה לזה בעזרת השם, תכף ומיד ממש.